כאילו אך בצינור, צינורות אורכי הנגד, זה דרכו של המזמור, מן הברז אל הרגב, יעלו מימי תהום, ממטרה אומרת לכם נגב, נגב, מה מיום, נגב ממטרת עליך, סובי, סובי, ממטרה, אי, סובי, סובי, ממטרה. Lefazer pine ora, sovi verati zimaim, et zariya basdera, adamati ten pirya, ben geshemi shamaim, geshemi shamaim. Erev tov. ביום שלישי שעבר העברתי באמצעות הזום את אותה הרצאה לחברי הקתדרה העממית בניצן. לצערי כמה דקות לקראת סיומה של ההרצאה פרצו האקרים למערכת ומנעו את המשכה של ההרצאה. אז למען אלו שלא הצליחו לשמוע את סופה של ההרצאה, אני מגיש פה הפעם תקציר של ההרצאה עד הקטע שבו הפריעו לנו ההאקרים, וממשיך את ההרצאה עד לסיומה. אני מודה לכם על ההקשבה, מתנצל על ההפרעות למרות שלא היו באשמתי, ומקווה שנתראה בהרצאות נוספות, בטיולים נוספים, ובימים טובים יותר. ההרצאה הוקדשה כולה לשמחה בלס, אחד משלושת האנשים שהקימו את חברת מקורות, הייתי מרשה לעצמי לקרוא לו אבי המים של מדינת ישראל. היה שותף כמעט לכל מפעלי המים שנעשו במדינת ישראל עד לשנים האחרונות. כמובן שבפתיחתה של ההרצאה סקרתי על תולדות חייו, כמי שנולד בפולין, קיבל חינוך חסידי דתי בגיל מאוחר יחסית. מגיע אל החינוך הטכנולוגי, מפגין בו הצטיינות רבה, אפילו מפתח מכונת זריעה תוך כדי לימודיו, או מיד לאחר סיום לימודיו, עולה לארץ ועוסק פה בעיקר באגרומכניקה, קרי פיתוח חקלאי, עד אותו סיפור שבו הוא מצטרף ללוי אשכול אז שקולניק, ופנחס ספיר אז קוזלובסקי, וביחד השלושה, מקימים את חברת מקורות. חברת מקורות נוסדה על ידי השלושה בשנת 1937, מתוך מגמה וצורך, או יותר נכון צורך ומגמה, לדאוג לכל משק המים של מדינת ישראל, שעוד לא נולדה כמובן, או כמו שזה כתוב במגילת היסוד שלה, להוציא לפועל ולעשות את כל הדברים הנחוצים או המתאימים להשגת מים, אגירתם, מחירתם, מסירתם, הפצתם והמצאתם. שימו לב למילה הזאת שמופיעה כבר בשנת 1937. למה אנחנו צריכים להמציא מים? מי שמכיר את הנושא הגיאוגרפי של מדינת ישראל, מכיר ויודע שעיקר המים, לפחות באותה תקופה, היינו מקבלים מחסדי שמיים, קרי גשמים, משקעים, המים האלה יורדים אלינו, חלקם קופאים כשלגים בצפון, אבל המים האלה ניגרים אלינו, בין אם במאגרים פתוחים, בין אם במאגרים תת-קרקעיים, אנחנו מנצלים אותם, משקים בהם, משתמשים בהם, הצמחייה או החקלאות מאדים את המים שעולים שוב אל העננים וחוזר חלילה, מה שנקרא מעגל המים. אלא שלנו, מדינת ישראל, או ארץ ישראל בכלל, במקום שבו אנחנו ממוקמים גיאוגרפית, יש לנו שתי בעיות מרכזיות. בעיה מרכזית אחת, מיעוד גשמים, וגם הוא מרוכז אך ורק בחלקה הצפוני של הארץ, ראו את מפת המשקעים, החלק הכחול, מקו אשקלון חברון ומעלה, יש לנו משקעים בסדר גודל של 400 עד 850-900 מילימטר בשנה, כשאני אומר מספרים כמו 850-900, זה ממש ממש בצפון, וחצי ארץ, כל אזור הנגב,
או אם תרצו קו באר שבע ומטה, נחשב במונחים של מדבר, קרי פחות מ-200 מילימטר גשם בממוצע שנתי. צרה אחת. צרה שנייה היא שאצלנו כל המשקעים ביחד מסתכמים פחות או יותר בשנתיים וחצי. מה שמחייב אותנו כדי לדאוג למשק מים שיאפשר מדינה חקלאית, הוא גם לנייד מים וגם לאגור מים, לנייד אותם מצפון לדרום, לאגור אותם כדי שישמשו אותנו גם בתקופות היותר שכונות. כמו שאמרנו, ב-1937 מוקמת מקורות, המפעל הראשון שתקים מקורות תהיה מה שנקרא מפעל הקישון. זה לא המפעל הראשון של שמחה בלס, משום ששמחה בלס קודם לכן כבר עסק בכמה מפעלים של שאיבת מים מהכינרת, מהירדן, יותר נכון, מהירדן, ומנחלים נוספים להשקיית שדות עמק הירדן. אבל המפעל הראשון שהוא יעשה במסגרת מקורות, יהיה מפעל הקישון, מפעל שישאב את מימיו במזרחו של עמק זבולון, קרי אזור הקיבוצים אושה, כפר המכבי, רמת יוחנן, עד יגור וכפריסין, יגור וכפר חסידים, שקצת דרומית להם, יאגור את המים בבריכות מאספות, ומשם יזרים אותם להשקיית השדות ולשימוש שוטף לאורך כל עמק ישראל. אני מקווה שאתם רואים את החץ שאני מניע כאן, עד לקיבוץ שריד הסמוך כבר לאפולה. זה כמובן נעשה בצינורות יחסית קטנים, בניית המפעל נמשכה פחות משנה או כשנה, והמפעל מושלם, זהו המפעל הראשון של חברת מקורות. אבל כבר שנתיים לאחר מכן, מגיש שמחה בלס את מה שנקרא הפנטזיה להשקיית הנגב. הוא מתאר אותה יותר מאוחר בספרו, אבל ב-1939 הוא כבר מגיש תוכנית מלווה במפות, תוכנית רצינית. אני אצטט מתוך התוכנית, הוא כותב, הפנטזיה של דוקטור ארתור רופין. לקראת קונגרס הציוני ב-1939, ביקשה אני דוקטור רופין להכין לו פנטזיה להשקעת הנגב. הצעתי שלושה שלבים. א', הבאת מים מהקידוחים הקרובים, ב', הבאת מים מהירקון, ג', הבאת מים מהצפון. שמתם לב שיש פה שלושה שלבים, שבעצם את שלושתם הוא יישם בהמשך השנים. השלב הראשון, הבאת מים מהקידוחים הקרובים, הוא מציין שניים, אזור אשדוד, ואזור צפון הנגב. אתם רואים כאן בצפון הנגב, אזור נירם, קיבוץ נירם, יש לנו את אזור הקידוחים. בעצם התוכנית הזאת עולה כבר ב-1939, מה שיאפשר בעצם עם גיבוי של תוכנית כזאת, שבעצם מבוססת על צנרת קטנה מאוד, 6 אינץ' בלבד, אתם יכולים לראות שזה כתוב כבר בתוכנית, בצינורות של 6 אינץ'. צינורות השישה אינץ' היו צינורות שנקנו מעודפי מערכת כיבוי האש של לונדון ממלחמת העולם השנייה, שנקנו, הובאו לארץ, ואין לה בעצם צינורות שיובילו את המים מנרעם אל 11 הנקודות ושלושת המצפים שהוקמו בנגב ב-1943 ו-1947. בן גוריון באחד מאמירותיו, כך מייחסים לו, קרא לקו קו השמפניה עקב עלותו הגבוהה של הקו הזה, אבל זה הקו שאפשר בעצם את קיומם של יישובי צפון הנגב. עם פרוץ מלחמת הקוממיות, או קצת לאחר פרוץ מלחמת הקוממיות, מוזעק שמחה בלס לעזוב לשנה ומשהו את ענייני הנגב, הוא מוזעק להקים קו אספקת מים לירושלים. הייתה בעיה, הקו שפעל עד למלחמת הקוממיות, היה קו שהניחו הבריטים ממעיינות ראש העין לירושלים. מדובר בעלייה של כמעט 1,000 מטר בגובה.
מה שחייב כמובן תחנות שאיבה חזקות גם בראש העין וגם בדרך. אז קודם כל הערבים נהגו לחבל בתחנות שבדרך. בנוסף לזה, בשלב מסוים במלחמת הקוממיות, הכוח העיראקי שישב באזור ראש העין, מנע את שאיבת המים, ולכן ירושלים, נוסף לכל המצור שמוטל עליה, היא נמצאת במצור גם מבחינת מים, ולכן מזעיקים את שמחה בלאס שמתכנן קו חדש, קו שישאב את מימיו באזור חולדה, ויעביר אותם במקביל לשער הגיא עד לירושלים. הקו הזה, קו השילוח, גם הוא קו שמוקם בבעיות או עם בעיות לא מעטות, אבל סופו של דבר שהוא מוקם ומאפשר אספקת מים סדירה לירושלים. בשנת 53, אתם יודעים שמפעל המים, התכנון שלו דורש לא מעט זמן עוד לפני תחילת הגמתו, זאת אומרת מיד לאחר מלחמת הקוממיות, חוזר שמחה בלאס לעסוק באספקת המים לנגב, יוזם ומתכנן את מה שיקרה מפעל ירקון נגב, ויהיה פרויקט שימשך עד ראשית שנות ה-60, משום שהוא בנוי בשני שלבים. אם תסתכלו פה על המפה, אתם רואים שיש פה שני קווים, קו אחד מזרחי, זה שמסומן כרגע בחיצים צהובים, וקו אחד מערבי, מאוחר יותר. הקו הראשון הוביל את המים מראש העין, ממעיינות ראש העין, עד קיבוץ מגן בנגב המערבי, עם מאגר גדול בתקומה. אתם רואים מוכר, או תקומה. הקו הזה כבר יהיה קו הרבה יותר רציני, אורכו 108 קילומטר, הוא יכול לספק כ-100 מיליון מטרים מעוקבים לשנה, וכדי לקיים את הקו, בנוסף למאגר הגדול בתקומה, מקימים גם 3 תחנות שאיבת התקרקעיות, שמצוידות ב-9 מטוסי דיזל ימיים, המאגר כבר אמרנו, ובריכות ויסות. אתם רואים שזה כבר קו רציני, הרבה יותר רציני, התמונה מראה את זה. השלב השני יהיה בין השנים 56 ל-61, והוא קו שבעצם לא משרת את הנגב, אלא מגביר את הספקת המים לגוש דן, שגדל אז בצורה מאוד מאוד מסיבית. כל אזור המגורים, או כל אזור החיים, שמהשרון או דרום השרון, ועד לאשקלון מקבל אז מכפיל ומשלש את תושביו, ולכן הוא זקוק להרבה מאוד מים, מוקמים גם הרבה מאוד יישובים חקלאיים, אבל היחס לנגב פה מוצא את ביטויו בשלב השני של פיתוח הקו הזה, כאשר בשנות ה-60 המאוחרות מעריכים את הספקת המים של קו ירקון נגב אל יישובים נוספים בנגב, מה שאתם רואים בחיצים האדומים, לכרם שלום, לאזור רביבים ולכיוון באר שבע ודימונה, מה שמשרת את ירקון נגב ואחר כך ישרת גם את המפעל הגדול ביותר שנעשה אי פעם בארץ, מפעל המוביל הארצי. באמצע ההרצאה שלי על המוביל הארצי נכנסו בשבוע שעבר ההאקרים, ולכן מכאן אני כבר לא בסקירה אלא ממשיך את ההרצאה עצמה. כל הנושא של המוביל הארצי ניזום בלחץ של דוד בן גוריון. דוד בן גוריון הייתה לו בעניין הזה, הייתה לו אמירה שחזרה על עצמה כמה וכמה פעמים בכמה וכמה ורסיות. הוא אומר, אם המדינה לא תחסל את המדבר, עלול המדבר לחסל את המדינה. ולכן הקרן הקיימת מוציאה את אותו פרויקט שנקרא, או מקימה את אותו פרויקט שנקרא יקום חזון הנגב. מקימים עוד כל מיני פרויקטים. הדגש הוא, צריך לזכור שאז לא כל כך הבינו את פוטנציאל המים שנמצא מתחת לבקעת באר שבע ובקעת ערד. בכלל, מקצוע הגיאולוגיה היה יחסית די בחיתוליו. אבל מפעל המוביל הארצי יוצא לדרך. תוכניות למפעל הזה כבר התחילו ב-1943. אתם רואים פה 3 תוכניות שונות
מבין יותר תוכניות שהיו. התוכנית הראשונה ב-43, אתם רואים, המטרה הייתה לשאוב את המים עוד מצפון לאגם החולה, להזרים אותם בתעלה פתוחה במקביל לנהר הירדן, עד בקעת הירדן הדרומית מול יריחו, במנהרה ומשאבות לעלות לכיוון ירושלים, ומשם להתחבר לירקון. הסתבר שהקו הזה, אני לא אגיד לא ישים, אבל פחות יעיל וכדאי מאשר התוכנית שעלתה ב-46, שמדברת על לחצות די בכוח הגרביטציה את אזור העמקים, ומשם להזרים את המים, פחות או יותר בנתיב שמוביל היום, דרומה. ראשית שנות ה-50, עולה הרעיון של הקו כמו שהוא היום, ובעצם הרעיון הזה הוא זה שייושם. נקודת השאיבה נבחרה כמקום שנקרא תל עטרת, מדרום, ליד הירדן ההררי, או בירדן ההררי, מדרום לגשר בנות יעקב, שאתם רואים אותו פה במקום הזה, זה הכניסה לגשר בנות יעקב. שם נבחרה נקודת השאיבה, על המפה אתם רואים כאן את מצד עטרת. אלא שלהזכירנו, האזור הזה, כל האזור הזה במפה, עוד היה עדיין הרמה הסורית. מה שאנחנו קוראים רמת הגולן, הייתה הרמה הסורית, הסורים ישבו שם, והנושא של הטיית המים, או שאיבת המים, או ניצול מים, על ידינו היה כצנינים בעיניהם. ולכן הם מתחילים להפגיז את העבודות שאנחנו עושים לבניית תחנת השאיבה וסכר באזור הזה. אתם יכולים לראות את הכלים, בתמונה יש לנו פה סוג של דחפור, על טרקטור ששוריין במיוחד. ואנחנו ניסינו לעטות משם את המים למפעל, אבל בשלב מסוים פשוט הרמנו ידיים, זה לא עבד, גם הגיאולוגים לא כל כך המליצו על זה. אבל בעיקר בגלל ההפרעות של הסורים וערכו של חיי אדם אצלנו הרבה יותר יקרים, הוחלט להסיט את נקודת השאיבה ולשאוב את המים כאן בצפון הכנרת, במקום באזור הזה של הירדן, כאן באזור הכנרת, לשאוב את המים במשאבות. דרך אגב, תכף נראה תמונה של המשאבות. המשאבות, שלוש משאבות, הוטמנו בתוך תל, שנקרא תל כנרות, כדי שהסורים לא יוכלו להפגיז אותם. ומשם להעלות את המים, אם היינו שואבים פה, לא היינו צריכים להרים אותם. 250 מטר, הם היו יורדים בכוח הגרביטציה. אלא שכאן כבר היינו צריכים לבנות מתקן שאיבה רציני מאוד, וזה בעצם מה שאנחנו עושים. החל משנת 53, מתחילים לעבוד על המפעל הזה, הבנייה תימשך 11 שנה, ותעלה אז 420 מיליון לירות, שזה משהו כמו 130 מיליון דולר, במונחים של שנת 64 שחנכו. הקוריוז יודע לספר, שכאשר בא לוי אשכול לאשר את התוכנית הזאת בממשלה, אמרו לו חברי הממשלה, אבל מאיפה תיקח את הכסף? ואז הוא אומר, תראו חבר'ה, אני הגעתי להסכם עם האמריקנים. אנחנו נביא את המים, הם יביאו את הכסף. ואכן רוב הכסף כמובן הגיע מארצות הברית, ואנחנו יוצאים לדרך. אתם רואים כאן את אחת המשאבות, אחת מתוך שלושת המשאבות התמונות בתוך תל כנרות, שנמצא במקום הזה, בצפון הכנרת. המים נשאבים ומועלים לגובה, תסתכלו רגע על התרשים התחתון, תכף אני אגדיל אותו, מועלים לגובה של 250 מטר, הם יעלו אחר כך עוד פעם. משום שאם ירדנו עד בקעת כנרות, עכשיו אנחנו צריכים לעלות חזרת המים, ומכאן הם יוזרמו לתחנת צלמון, שם תהיה השאיבה הבאה, ותחצנה את ציר העמקים באמצעות, ברוב המקרים, תעלות פתוחות, אבל גם מנהרות. אלה הם המשאבות, שלוש משאבות שמסוגלות לשאוב כל אחת 300 אלף קוב
ביממה. עכשיו הנה, הרחבנו את החתך, מהכנרת צריך לעלות 250 מטר, ואז לחצות בעצם שני מכשולים טבעיים, שוב, תכף נראה את התמונה, האחד זה נחל עמוד, והשני זה נחל צלמון. שני נחלים שכדי להעביר את המים בהם, צריך לעשות צנרת עילית, או, והרעיון היה גיחון, פעם בטעות קראו לזה סיפון, אבל המונח הוא גיחון, שבשיטת הכלים השלובים עובר מתחת לנחל, והמים בשיטת הכלים השלובים יגיעו חזרה לאותו הגובה. וזה נכון בשני הנחלים. מכאן הם יועלו מבריכת צלמון באמצעות משאבה נוספת, ויחצו את העמקים בתעלה פתוחה, בתעלות פתוחות, חלקם בצנרת ומנהרות, והנה אנחנו יכולים לראות את נחל עמוד במקרה הזה, אתם רואים צילום אוויר של הנחל, סוג של חריץ או סוג של סדק שצריכים לעבור אותו, אנחנו רואים פה את העסק בבנייתו שמורידים את הצינורות שיובילו ויעקפו את הנחל, כך זה נראה היום כשהצינורות מחוסים והמים שמגיעים מפה, בשיטת הכלים השלובים יגיעו אל הנקודה הזאת, מחוץ לתמונה, כמו בגרשה שחיבר, מחוץ לתמונה נקודת השאיבה. כל מה שאנחנו רואים פה זה הקטע הזה, המים מגיעים, יורדים בגיחון אל מתחת לנחל, ובכוח הכלים השלובים יעלו חזרה. וככה בעצם יוזרמו המים בתעלות הפתוחות לכיוון מאגרי אשכול. מאגר אשכול הוא מאגר כפול, כמו שאתם רואים, אחד, רזרבה, למידה ותהיה תקלה במערכת, שעדיין יהיו מים שאפשר להזרים, והשני, אגם טיהור. הטיהור פה הוא נעשה אז, בדרכים ביולוגיות, קרי כמות מאוד גדולה של דגים, שאוכלים את כל החומרים האורגניים שהצטברו במים, לפני שהמים יעברו לצנרת. מכאן ואילך המים ינועו בצנרת. היום יש לנו פה, והצילום הזה הוא לא מאז, הוא הרבה יותר מאוחר, אתם רואים את הבריכות הללו, פה יש מתקן טיהור נוסף, לא מסתמכים רק על הביולוגי, אבל בהחלט, בהחלט אקולוגי. והמים מוזרמים באמצעות מערכת של מנהרות וצינורות. מנהרות באורחים שונים, מ-6.5 קילומטר ועד 360 מטר, אתם רואים את קוטר הצינור, זה מה שנקרא צינור ה-108 המפורסם, ואתם רואים את היחס שלו בגודל הרכבת, הצילום הזה נעשה במיוחד לצורך העניין הזה. ב-26 למאי 64 נחנך מפעל המוביל הארצי, מי המוביל החדש, מובילים עד למתקן ראש העין, ובראש העין המערכת מתחברת למפעל ירקון נגב, ומכאן שמי הכנרת יכולים להגיע עד לנגב לצורכי השקיה, כי כל המערכת מחוברת יחדיו. אלא שבמהלך 11 שנות הבנייה של המוביל הארצי, שמחה בלז, שכנראה לא היה אדם קל, מי היה קל אז? האנשים האלה במערכת המוביל הארצי היו מעורבים הרבה מאוד אנשים, שמחה בלס עם חלק מהם לא מסתדר, חלק מהם מקצועיים, חלק לא מקצועיים, בכל מקרה עם חנוכת המפעל שמחה בלס עוזב את חברת מקורות. מפעל המוביל הארצי, כמו שאמרנו, 11 שנות עבודה, דיברנו על התקציב, יכולת שאיבה אחרי הוספת המשאבה הרביעית של כמיליון ו-200 מטרים מרוכבים ליממה. כמות מכובדת לכל הדעות. אלא שאז אמרנו שמחה בלס עוזב והולך לעסוק בנושא שהוא התחיל איתו כנראה הרבה קודם. לטענתו בספרו הוא כותב שמ-1959 בעקבות מראה של שיח ירוק שצומח בצורה
בלתי רגילה ליד מקום שיש חור בצינור ההשקיה, הוא מגיע למסקנה שניתן להשקות ישירות לכיוון השורשים, ובכך לחסוך הרבה מאוד מים, מה שלנו זה לא בדיוק משאב שיש לנו אותו בעודף. ומאז, מ-1959, הוא מפתח את מה שנקרא הטפטפת, שיטת השקיה חדשה שתזכה להצלחה בינלאומית. אני, למען ההגינות, יש חילוקי דעות בנושא הזה. יש טוענים שלא שמחה בלס המציא את הטפטפת, אלא שמחה בלס פיתח אותה והמציא את הטפטפת המסחרית. מי שפיתח על פי הדעה הזאת את הטפטפת הוא אדם בשם יעקב מוטס, שאתם רואים מאמר שלו שפורסם בפברואר 1962 בירחון השדה, היה פעם דבר כזה? בירחון השדה, יש לו יורשים, גם למוטס וגם לעיתון השדה. אתם רואים מאמר שלהם שעוסק בהשקיה תת-קרקעית באמצעות טפטפות, אלא שהטפטפת שלו לא הייתה שימושית או אפשרית לייצור מסחרי, ולנישה הזאת נכנס ידידנו שמחה בלס. לקח עוד הרבה הרבה שנים עד שאתם רואים משרד החקלאות יעניק תעודת הוקרה ליעקב מוטס רק בשנות ה-2000 על פיתוח הטפטפת. אם לחזור לענייננו, הרי שבשנת 1965 שמחה בלס ובנו ישעיהו רושמים את הטפטפת לראשונה כפטנט בינלאומי וחותמים על הסכם שותפות עם קיבוץ חצרים לפיתוח וייצור טפטפות, כאשר שמחה בלס ובנו הם שותפים ב-20% במפעל הזה. הטפטפת מבוססת על העיקרון של להפנות את המים בצורה נקודתית. כששמחה בלס התחיל את הקריירה שלו בעמק הירדן, שיטת ההשקיה הנפוצה ביותר הייתה הצפה. היו מביאים את המים באמת מים, פותחים ומציפים. יש בינינו כאלה שעוד זוכרים את הצלחות גם בפרדס, שהיו משקים בהצפה. בכל מקרה, כיוון המים הוא נקודתית אל שורשי הצמח, ומכאן חיסכון אדיר במים, השקיה ישירה רק של הזקוק להשקיה, ודרך אותה השקיה אפשר גם להזרים חומרים נוספים שהחקלאות זקוקה להם. נכון להיום, הפיתוח כבר התקדם בצורה בלתי רגילה, הטפטפות שינו את צורתם, ברובן, לא כולן, הן תת-קרקעיות בכלל, כאשר מזרימים דרכם גם את כל החומרים הנדרשים לטיפול בצומח ולהגנה על הצומח. ואתם רואים את זה בתמונה המתוחכמת הזאת של השדה מלמעלה והטפטפת מלמטה. מפעל נטפים שלימים התמזג עם עוד קיבוצים ויצר עוד כל מיני שותפויות, נמצא היום ב-112 מדינות ברחבי העולם. אתם יכולים לראות את המפה הזאת, גם באירופה, גם בדרום אמריקה, גם באפריקה, משקים בטפטפות האלה של חברת נטפים. היום לנטפים 29 חברות בנות, 16 מפעלי ייצור ומעל 3,000 עובדים, שזה המון במונחים של מפעלים שעובדים באוטומציה מלאה. אבל זוהי נטפים של היום. שמחה בלס, איש יקר, נפרד מאיתנו והלך לעולמו בשנת 1982. הוא הלך לעולמו לטעמי עם קצת פחות תהילה מאשר מגיעה לו, ותקצת אמרתי באמת בעדינות, הוא לא זכה לתהילה שזכו לא לוי שקולניק, לוי שקול, ולא פנחס ספיר, שיחד איתו הם ביחד הקימו את חברת מקורות, הוא קצת נשכח מן ההיסטוריה, ולכן בחרתי להזכיר אותו. הוא אומנם נפרד מאיתנו מזמן, הטפטפות שלו, משק המים שלו, למרות שמאז נבנו עוד כמה קווים להספקה לירושלים, האחרון שבהם הקו החמישי נחנך רק עכשיו,
אבל תפיסת המים של שמחה בלס איתנו עד עצם היום הזה. כדרכי אני רוצה לסיים בציטוט של שיר, ואני מאוד אוהב את נתן אלתרמן, כי הוא תמיד תמיד היה אקטואלי, ונתן אלתרמן כותב בדבר בטור השביעי, במאי 1947, עם חנוכת צינור השמפניה שהזכרתי קודם, אומר, לא פעם נחלקו דעות חכם ופטי, את ההיסטוריה מי עושה? למי יתרון? אחד מכריז, עושים אותה הקבינטים, שני שר הפקידות, שלישי טוען ההון. אחד סך הנשיא, אחד סך הסנאטור, נכון, אך ייתכן כי עד לסוף דבר יוברר עוד שאותה עשה האינסטלטור אשר כיוון צינור עם ברז למדבר. עד כאן, תודה רבה, ושנתראה בעוד הרצאות וטיולים. תודה.